טיולי איתן, חוויות שטח במדבר, חוויית מים בצפון וגם טיולי ג'יפים במרכז. אם חיפשת חוויה מדהימה, אם חלמת על נוף עוצר נשימה, טיולי איתן זו התשובה, טיולי ג'יפים באהבה. בכל מעבר עוברים בבטחה, כי איתן הוא זה שמכוון אותך, גם אתגר וגם חיבור לטבע, מן הגולן ועד באר שבע. טיולי איתן בארץ כולה, דוהרים בג'יפ וזה נפלא, מתחברים אל הנופים המרתקים והיפים, מהדרום עד לצפון, מן הערבה עד לחרמון. הג'יפ של איתן בכל מקום יגשים לכם את החלום. במכתש נחל צין ושדה בוקר יהיה לנו נוף קדומים משחרר, חוויית שטח, חיבור למדבר במרחבים בנוף בלתי מוכר, ובצפון פלגי מים זורמים, שפע צמחייה, נופים מדהימים, בהרי הגולן ובחרמון נפליג אל כנפי הדמיון. טיולי איתן בארץ כולה, דוהרים בג'יפ וזה נפלא, מתחברים אל הנופים המרתקים והיפים, מהדרום עד לצפון, מן הערבה עד לחרמון. הג'יפ של איתן בכל מקום יגשים לכם את החלום. בערב מול מדורה בוערת, ארוחת שטח מפוארת, נישן באוהלים שינה טובה ונחלום